L'un qui est finalement l'un de la certitude dernière du savoir. האחד שבסופו של דבר הוא האחד של הוודאות הסופית של הידע. Dire que la psychanalyse est réaliste, c'est la même chose que de dire il y a de l'un. להגיד שהפסיכואנליזה היא ריאליסט. C'est la même chose que dire il y a de l'un. כן, להגיד שהפסיכואנליזה היא מציאותית, מה היא אומרת ריאליסט? שמכוונת לממשי ולא לאידיאליסטית. זה לא אידיאליזם, הפסיכואנליזה היא לא אידיאליזם, אלא ריאליסטית. להגיד שהפסיכואנליזה היא ריאליסטית זה כמו להגיד שיש מן האחד. La psychanalyse n'est pas un rêve. הפסיכואנליזה היא לא חלום. Et la vie n'est pas un rêve pour l'être humain. והחיים בשביל הבן אנוש הם לא חלום. C'est ça la question. Qu'est-ce qui n'est pas un rêve? זאת השאלה, מה אינו חלום? Avec plus loin la question de l'éthique aussi. אם השאלה שבאה אחרי זה העניין של האתיקה. Qu'est-ce qui fait un choix? La responsabilité d'un choix. מה שמוביל לאחריות של בחירה. Ou la question des conséquences. והתוצאות. Tout n'est pas un rêve, ça veut dire qu'il y a des choses qui ont des conséquences. שהכל לא חלום, זה אומר שיש דברים שיש להם תוצאות. שיש להם תוצאות שצריך לשאת בהם. Il s'agit de prendre ça au sérieux. וצריכים לקחת את זה באופן רציני. Mais l'être humain, là, Lacan est très radical, a été pris depuis Platon dans la problématique du sens dernier. אבל היצור האנושי הוא לקוח, נלקח מזמני אפלטון בבעייתיות של הממשות הסופית. Il a cherché le vrai sens. המובן האמיתי. Alors qu'il aurait dû s'interroger sur le sens lui-même. בזמן שהשאלה האמיתית הייתה צריכה להיות על המובן עצמו. מה זה המובן? Qu'est-ce qui fait sens? מה עושה מובן? מה גורם להיווצרות מובן? Qu'est-ce qui permet le sens? מה מאפשר את המובן? Et c'est comme ça que c'est cette question par là qu'il commence dans Oupir. בשאלה הזאת הוא מתחיל בסמינר אופיר. À propos de la phrase très connue, בקשר למשפט מאוד ידוע. Je te demande de refuser ce que je t'offre parce que ça n'est pas ça. אני מבקש ממך לסרב מה שאני מציע לך כי זה לא זה. Une phrase assez vertigineuse, dont il dira, c'est le nœud borroméen qui la représente. Il faut le nœud borroméen pour expliquer cette phrase. המשפט מאוד חידתי, שלקן אומר עליו שצריך את הקשר הבורומאי בשביל לייצג אותו, את המשפט, לא להבין, פשוט לנסח אותו באופן שנוכל לראות מה זה אומר המשפט הזה. C'est la première fois qu'il parle du nœud borroméen. פעם הראשונה שהוא מדבר על קשר בורומאי. En disant justement, j'ai parlé de cette phrase et quelqu'un la semaine dernière m'a dit, ça me rappelle le nœud et c'est formidable parce que c'est vraiment ça. לקן אומר, בסמינר הזה, אופיר אומר, מישהו דיבר איתי בשבוע שעבר על המשפט הזה שאמרתי, והזכיר את הנושא של הקשר הבורומאי, וזה נכון, אני רואה שבקשר הבורומאי יש באמת את הקשור לנושא הזה שאמרתי, המשפט הזה, שאני מבקש ממך לדחות מה שאני נותן, מציע לך על מנה, כי זה לא זה. אז הוא אומר הקשר הבורומאי נדרש על מנת להבין את המשפט הזה. Parce que la question c'est évidemment qu'est-ce que veut dire demander, offrir, refuser. כי העניין הוא באמת לדעת מה זה אומר לבקש או לתבוע, דמנדה, לתבוע, להציע או לסרב. Et Lacan dit très clairement que finalement un mot ne prend de sens ולקן אומר בסופו של דבר שמילה אחת אין לה מובן, ne prend de sens que quand il est pris dans un ensemble de trois mots. אלא כאשר נלקחת במערכת של שלוש מילים. Et il prend son sens par exclusion des deux autres. ומקבלת את המובן שלה
על ידי התחייה של שני המובנים הנוספים, של המילים האחרות. Et c'est là qu'il tombe sur le nœud, qui représente ça. ובדרך הזאת הוא נופל בעניין של הקשר הבורומאי, שמייצג את זה, זה מאוד מעניין, נכון? הפעם הראשונה שקראנו. Il faut 3 consistances. נדרשים 3 מוצקויות. Et dans les noms du Père, il le développe. המוצקויות האלה, הוא מפתח אותם בסמינר של לנון דו פר. Il faut 3 consistances équivalentes. 3 מוצק... אני אומר מוצקויות, לא יודע אם זה... אבל... קונסיסטנס. לא מימדים, משהו שיש לו ממש... כן. אבל עם דגש על זה שזה משהו מוצק, זה לא סתם ציורים. יש משהו מסדר הקיום הממשי, החומריות. אז נדרשים 3 המוצקויות האלה. Il faut 3 consistances équivalentes. ששוות ערך ביניהן. Chacune ne se définissant que parce qu'elle n'est pas les 2 autres. וכל אחד מקבל את הגדרתה בזה שהיא לא שתי אחרות. Qu'est-ce que... Alors, à l'aveugle, parce que... באופן עיוור, Lacan fait marcher la machine logique, du coup. C'est une machine logique. Lacan מפעיל את המכונה הלוגית הזאת. Le nœud borroméen, c'est une machine logique. הקשר הבורומאי הוא מכונה לוגית. C'est la machine logique même du signifiant. זה המכונה לוגית של המסמן. Et, par exemple, à l'aveugle, vous pouvez dire le réel ne se définit que parce qu'il n'est pas l'imaginaire et pas le symbolique. On peut dire ça. Oui. באופן מיידי אפשר להגיד, הממשי מוגדר בכך שהוא לא הדמיוני ולא הסמלי. C'est pas comme il faut le 3 pour définir un signifiant. נדרשת 3 בשביל להגדיר מסמן אחד. Il va dire dans les noms du Père, c'est explicite. C'est דבר שיהפוך למאוד ברור בסמינר. Le nom du Père, c'est l'existence même du signifiant. הקיום עצמו של המסמן. C'est finalement la répétition indéfinie. זה בסופו של דבר החזרתיות הנצחית d'une structure triangulaire. של מבנה של משולש. S'il y a signifiant, אם יש מסמן, il y a comptabilité. יש אפשרות של לספור. Ça compte. ניהול חשבונות. Ça compte à 3. זאת אומרת, אפשר להכניס את זה לסדר המספרי, איפה שעושים ספירה. Parler, c'est donc d'abord chiffrer effectivement la jouissance. אז לדבר זה Parler, c'est chiffrer la jouissance. לקודד את ההתנהגות, לדבר זה לקודד את ההתנהגות, להצפין את ההתנהגות. C'est chiffrer la jouissance et ça se fait en 3 temps. וזה נעשה בשלושה זמנים. En comptant 3. זאת אומרת, זה נעשה מהרגע שסופרים 3. Et tout le séminaire donc va être cette façon de mettre en avant le 1 en 3. בכל הסמינר הוא יהיה איזה מין ניסיון להדגיש את החיבור בין 1 ל-3. שעל מנת שיהיה 1 צריך 3, שיש 3. Comment ça définit d'une façon complètement originale la réalité. דבר שמגדיר בצורה מאוד מקורית את המציאות. Et juste à partir de la mathématique. מהמתמטיקה. Il dit qu'avec la théorie de la représentation des anciens, de Platon. הוא אומר שהתיאוריה של הייצוגיות של העתיקים של אפלטון. La mathématique s'est arrêtée à la représentation de l'ombre.
de l'ombre, l'ombre de l'image. שהמתמטיקה עצרה בייצוגיות של הצל, של הדימוי. Comment la mesure à partir de la représentation imaginaire, la mesure. השאלה היא איך המדידה. Attends, je vais le dire autrement. La représentation imaginaire est ce qui déterminait la mesure. Ça, c'est Platon. Oui. בשביל העתיקים, בשביל אפלטון, הייצוג הדמיוני זה מה שהיה מאפשר את המדידה. Quand l'ombre d'un bâton a la même longueur que le bâton, כשלמשל האורך של הצל של מקל יש לו אותו אורך של המקל, vous savez que vous avez un angle droit et vous faites des mesures. אתה יודע שיש לך זווית ישירה, ואתה עושה את המידה, יכול למדוד. יש מקל שעושה צל, אם אתה רואה שהצל ואותו אורך כמו זה, אתה יכול למדוד, להתחיל לעשות מזה מדידות. Le 1, c'est l'équivalence de la taille du bâton et de la taille de l'ombre. Ça fait 1, c'est la même. זאת אומרת, האחד הוא השוויון בין החפץ עצמו, האורך של החפץ והאורך של הדימוי שלו, של הצל שלו. Il y a de l'un, ça veut dire qu'il y a de l'identité aussi, évidemment. L'identité. Fait par l'identification. והזהות באופן קלאסי נעשית על ידי הזדהות. L'identification de la mesure de l'ombre avec la mesure du bâton. ההזדהות של המדידה של הצל עם המדידה של המקור. Or, Lacan, avec la logique moderne, לקאן עם הלוגיקה המודרנית, essaye de montrer qu'il y a une autre représentation possible. מנסה להראות שיש צורה אחרת של ייצוגיות, של להציג. De l'un qui n'est pas l'unité avec l'image. להציג את האחד, שזה לא הדרך של ההזדהות עם הדימוי. Avec l'ombre. עם הצל. L'ombre, est-ce que ça évoque de rêves et de rêves עם כל המשתמע מזה של חלום וכולי וכולי. עניינים שקשורים לדמיוני, נכון? Mais avec le nœud borroméen, אלא עם הקשר הבורומאי, דרך הקשר הבורומאי, il définit le point, l'un, הוא מגדיר את הנקודה של האחד, non plus par l'équivalence, לא על ידי הזהות בין זה לצל ולמקור, mais par ce qu'il appelle le coinçage. אלא על ידי משהו קורא לחיבור בין שלושה. N'est-ce pas, quand le point que le nœud borroméen coince, c'est 1. Le vrai 1 pour Lacan, le vrai 1 moderne, c'est l'un en 3. Le point de coinçage. הנקודה ששלושת הממדים תופסים כשהם נוגעים אחד בשני, זה האחד. זו דרך אחרת להגדיר את האחד מאשר לראות את הזהות בין האובייקט והצל, זה דרך לגמרי אחרת, נכון? כן. Et cette définition de l'un וההגדרה הזאת של האחד doit avoir des conséquences absolument essentielles. להגדרה הזאת, בדרך הזאת של האחד, יש תוצאות מדהימות שניתן להשיג מזה בצורה... Une autre conception du réel, une autre conception de l'éthique, une autre conception de l'esthétique, etc. כל התפיסה שלנו של הממשי, של האתיקה ושל האסתטיקה משתנים עם ה... Pour Lacan, c'est la psychanalyse qui développe, qui est à la pointe de cette réflexion inédite. ועבור לקאן, הפסיכואנליזה היא נמצאת בקצה החץ, בראשית של החקר הזה, של הניסיון להגדיר את הדברים האלה בדרך הזאת, של הלא דמיוני, לא רק דמיוני. Et cet un,
cet un qui est défini par le coinçage des trois, והאחד הזה שמוגדר על ידי הנקודת חיבור של שלושה, qui est un donc inédit, שזה משהו שעד פה לא היה, autour duquel la religion a tourné avec la Trinité, justement. שמסביב הנקודה והסוגיה הזאת, הדת הסתובבה עם כל הנושא של השילוש. Cet un, Lacan l'a appelé objet petita aussi. הנקודה הזאת, כי לקאן קרא לה אובייקט פטיטה. Mais l'objet petita, pas seulement l'objet petita en tant qu'il manque, ou en tant qu'il prend une image d'objet d'échange. אבל לא פטיטה רק בכך שהוא חסר או שלא תופס דימוי כלשהו. C'est pas l'objet oral, anal. זה לא מדובר על אובייקטה שמייצג את החפץ אנלי או האורלי או כולי. Qui sont ce que Lacan appelle les substances occasionnelles de l'objet. לקאן קורא לאובייקטים האלה החומרים המזדמנים של אובייקט פטיטה. Et c'est l'objet petita réel. אלא שמדובר על אובייקט פטיטה ממשי, logique, לוגי, c'est un, האחד, qui est l'un qui permet finalement, שזה האחד שמאפשר, qui permet aux trois de s'articuler, לשלוש להיות מחוברים, מעוברים, et les trois articuleurs, enfin, ils vont pas l'un sans l'autre, les trois qui s'articulent, l'objet qui s'en produit, et cet objet, c'est aussi bien l'inconscient réel, ou le savoir sans sujet. האובייקט הזה, במובן הזה, זה גם הלא מודע ממשי, c'est l'inconscient réel ou le savoir sans sujet. זה גם הלא מודע ממשי או הידע ללא סובייקט. Bon, alors je vais finir. אסיים. Il y a beaucoup de... Chaque phrase, comme toujours, chez Lacan serait à commenter, mais... כל משפט של לקאן זה תמיד אפשר לדון בו. La première chose sur laquelle il insiste, évidemment, הדבר הראשון שהוא מדגיש, c'est à faire une catégorie, à réhabiliter l'imaginaire. זה לשקם את הדמיוני, להחזיר אותו לערך שיש לו. Depuis le stade du miroir, l'imaginaire était subordonné au symbolique. מאז השלב המראה, הדמיוני היה במימד השני לגבי הסמלי. Avec les non-dupes. עם הסמינר לנון-דיופ, הזה שאנחנו מדברים, כן? Les premières leçons, il insiste sur le fait que l'imaginaire est une consistance autonome. הוא מדגיש את העובדה שהדמיוני הוא מוצקות אוטונומית, זאת אומרת שיש לה את הקיום משלו. Ce qui importe, c'est qu'il y en ait trois. ושמה שחשוב זה שיש שלוש. N'est-ce pas? Et il n'y a pas de hiérarchie entre les trois. ואין היררכיה ביניהם. זאת אומרת, שלושתם הם שוות ערך. Et ce qui importe, là, tu vas faire l'étude, la recherche, la question de Lacan tout au long du séminaire. ומה שיהיה הנושא החקר או החשיבה של לקאן לאורך כל הסמינר. Ça n'est pas tellement à les différencier. זה לא כל כך להבדיל בין דמיוני לסמלי. Mais c'est de chercher comment ils s'articulent. ולחפש איך הם מוצאים עיבור ביניהם. Quel lien ils entretiennent l'un avec l'autre. מה הקשרים של אחד עם השני. Vous n'avez pas dans un pays l'imaginaire, dans un autre pays... זה לא שיש לנו שטח מסוים דמיוני ושטח אחר סמלי, שטח אחר... Ce qui est important, c'est justement qu'ils sont articulés. הדבר החשוב זה מעוברים. Noués. קשורים. Et que leur nouage détermine justement l'un. ושהקשר ביניהם קובע את הקיום של האחד. L'un qui fera le savoir. שהוא יהיה הידע. Le savoir inconscient. לא מודע, ללא סובייקט. Qui est le même quand on dit nom du Père.
הידע הלא מודע שהוא אותו דבר כשאומרים שם האב, ou non dupe R. או הבלתי תמימים טועים. Alors quel est ce savoir? Je vais finir par là. Alors מה זה הידע הזה? מה הידע הזה? Le savoir des noms du Père. הסבור של השם האב, או הסבור של שתי המשמעויות האלה. Il y a un savoir sur la fonction paternelle. זה ידע על... C'est le savoir lacanien d'avant. תפקוד האב, הפונקציה של האב, הפונקציה של האב. Quel est le savoir de non-dupe R? Les non-dupes R. מה הידע של הבלתי תמימים טועים? D'abord, c'est un paradoxe. קודם כל, פרדוקס. Habituellement, quelqu'un qui est dupe, c'est quelqu'un qui est égaré, qui est trompé. באופן מסורתי, מי שתמים הוא אחד שאבוד, שהוא לא מוצא את האמת. Quand vous dites de quelqu'un qu'il est dupe, ça veut dire qu'il ne sait pas ce qu'il fait. qu'il n'est pas? Il ne sait pas ce qu'il fait. כשאומרים על מישהו שהוא תמים, אומרים שהוא לא יודע מה הוא עושה. Lacan dit le contraire. ולקאן אומר את ההפך. Ce sont les non-dupes. זה הבלתי תמימים. C'est-à-dire ceux qui sont supposés voir clair. אלה שמונחים לראות ברור. Qui errent, qui savent pas où ils vont. אלה שטועים. Pourquoi? למה? Pourquoi c'est les non-dupes qui errent? למה הבלתי תמימים הם אלה שטועים? Et, encore une fois, pourquoi c'est le même savoir? ולמה זה אותו ידע? אתם יודעים, הידע שצד אחד זה שם האב, בצד אחד זה האמירה השנייה, שהבלתי תמימים טועים. Lacan dit, לקאן אומר, comme ça, la phrase c'est le même savoir, comme ça n'est pas immédiatement accessible. כפי שהוא במבט ראשון, ככה, זה לא ניתן ממש להבנה מיידית, זה לא ניתן... Merci, on l'avait remarqué. אז הוא אומר, באירוניה, תודה, הבנו את זה. הבנו שלא כל כך ניתן להבין, כן. Mais Lacan continue en disant, je vais essayer de vous le montrer. אבל לקאן ממשיך ואומר, אנסה להראות לכם. Et tout le séminaire, וכל הסמינר, c'est pour montrer ça. זה בשביל להראות זה. Que les deux formules, c'est le même savoir. ששתי האמירות הם אותו ידע, שייכים לקטגוריה של אותו ידע. Alors, quelques mots, parce qu'il faut quand même lire le séminaire. Comment je le comprends, ça? כמה מילים נוספות בשביל להגיד איך אני, מרק, איך הוא מבין את זה. Eh bien, les non-dupes dont parle Lacan, הבלתי תמימים שלקאן מדבר עליהם, ce sont ceux qui imaginent la structure. הם אלה שמדמיינים את המבנה. מדמיינים את המבנה. Attendez, excuse-moi, j'ai fait une faute. לא עובד. Il y a une... Attends, excuse-moi. Stop. Ok. Il y a juste une citation, une phrase. Lacan dit, c'est si dans la langue, si dans la langue, la structure, il faut l'imaginer. אם בשפה עלינו לדמיין את המבנה, האמירה זאת, הבלתי תמימים טועים, c'est que dans la langue, זה שבשפה, nous devons imaginer la structure. עלינו לדמיין את המבנה. La langue, c'est une structure, השפה היא מבנה, mais nous ne pouvons pas ne pas l'imaginer. אבל אנחנו לא יכולים לא לדמיין אותו, לא לתפוס אותו באמצעות דמיוני. C'est-à-dire lui donner une représentation. זאת אומרת לתת, לייחס לו ייצוג, לקשור את המבנה עם ייצוג כלשהו.
La langue, c'est à la fois sa structure השפה בו זמנית היא המבנה של עצמה et la représentation de cette structure. והייצוג של המבנה. שני הדברים האלה מתרכזים בשפה. זאת אומרת, היא בעצמה מבנה, אבל גם היא הייצוג של עצמה, של המבנה. Dans la langue, la structure, il faut l'imaginer. בשפה, את המבנה חייבים לדמיין. C'est ce qu'on a toujours fait. וזה מה שתמיד עשינו. Jusqu'à ce que la psychanalyse עד שהפסיכאנליזה se soit rendu compte qu'on imaginait la structure dans la langue. הבינה שאנחנו מדמיינים את המבנה בשפה. Mais qu'on pouvait aussi dégager la structure et pas seulement l'imaginer. אבל שהיה גם אפשר להסיק משם את המבנה ולא רק לדמיין אותו. Et ceux que Lacan donc appelle les non-dupes, ואלה שלקן קורא הבלתי תמימים, ce sont ceux qui errent זה אלה שטועים, parce qu'ils imaginent la structure בגלל שהם מדמיינים את המבנה. Et qu'avec l'imagination qu'ils se font de la structure, l'imaginarisation qu'ils se font de la structure, comme ils s'imaginarisent la structure, ils se croient non dupes. Ils croient savoir ce qu'ils veulent. Ils croient savoir ce qu'ils veulent, par exemple être un homme ou être une femme et réussir le rapport sexuel. Imaginer la structure, on en a déjà parlé, qu'est-ce que c'est? C'est la prendre dans une histoire. C'est ce que Lacan appelle l'historiser. Historiser avec un Y. Historiser, במילה שמחברת בין היסטריה והיסטוריה. זאת אומרת, לבנות סיפור זה למבנה, לעשות מהמבנה משהו דמיוני ולהעניק לו סיפור, זה לייחס לו תכנים שגם מההיסטוריה וגם מהמרכיב היסטרי במובן של מובן. אנחנו עוד finir, זה כבר tu finis, non? Tu finis. טוב. אז סיימנו? לא, שזה... Tu as fini, non? Oh, tu veux ajouter quelque chose? Non, je peux toujours ajouter dans la discussion. אז עושים איזה שאלות, הזמן לנו לשאלות, לתהיות. אני רק שנייה, בסדר, צריך. Je dois une petite interruption. Mais vous pouvez continuer à Nicolas. אני רוצה לשאול, בהקשר שהחיים הם לא חלום, contexte que la vie n'est pas un rêve. אז דיברת על הבחירות שהסובייקט עושה. Tu as parlé du choix que le sujet a. אם יכול להרחיב קצת, מה המשמעות של הבחירות האלה? האם הן בחירות שצמודות ללוגיקה של השפה? Est-ce que le choix que le sujet a quelque chose à faire avec la logique de la langue? או שיש לסובייקט איזשהו מקור משל עצמו שבוחר, ולא רק... Ou est-ce que le sujet a une source inhérente de lui-même qui lui fait choisir? Self-agency. Les conditions de la rencontre sont contingentes. Je ne crois pas que le sujet ait le choix.
אין שם לסובייקט, אין לו חופש, בחירה שם. Il n'a pas le choix, c'est ce qu'on appelle traumatisme en psychanalyse. ולזה אנחנו קוראים טראומטיזם בפסיכואנליזה. Il se heurte au mur du réel. הסובייקט נחבט בקיר של הממשי. Qui est le mur d'incompréhension. שהוא קיר של אי הבנה. Le mur où l'autre ne répond pas. הקיר שממנו האחר לא עונה. L'autre ne répond pas à l'énigme du sexe. האחר לא עונה על האניגמה של המיניות. C'est pour ça que Freud a découvert le traumatisme comme sexuel en premier. לפיכך פרויד גילה את הטראומטיזם כמיני. L'énigme de la jouissance dans son lien à la représentation sexuelle est quelque chose qui... האניגמה של... l'énigme של ההתענגות בקשר לייצוגיות המינית. בקשר לייצוגיות המינית. Et quelque chose à quoi le sujet se heurte de façon contingente. היא מה שהסובייקט נחבט בו באופן קונטינגנטי. Et c'est en même temps ce qui va lui servir זה ישרת אותו באותו הזמן. de savoir לדעת. à partir duquel constituer son imaginarisation de la structure. מאיפה הוא יתחיל להבנות את ההבניה את האימג'ינריזציה, את ההפיכה לדמיוני של המבנה. N'est-ce pas, sa façon de se raconter une histoire. זאת הדרך שלו לספר סיפור. Pour trouver à se loger dans cette énigme, à s'y représenter, pour lui donner un sens. לנוח בו, לגור בו, כמו לתת מובן לדבר שהוא נחבט בו. Donc c'est le sujet qui, à la fois, n'a pas le choix de son traumatisme, des circonstances de son traumatisme. Il n'a pas le choix. זאת אומרת, זה הסובייקט שאין לו את הברירה על הנסיבות של הטראומה שלו. אין לו את הבחירה, כן. Mais c'est lui qui en fait traumatisme sexuel. Le sujet? Oui. אבל זה הוא שהופך את הטראומטיזם למיני. Il le déchiffre comme sexuel. מפענח אותו כמיני. Et c'est là que l'interprétation זה נובע מזה שהפירוש peut montrer un autre sens possible. יכולה להראות מובן אחר אפשרי. Les noms du père et les noms du père שם האב והבלתי תמימים טועים. C'est le même savoir. זה אותו ידע. Parce que vous pouvez y donner un sens. בגלל שאתה יכול לתת לו מובן. Mais pas un seul sens. אבל לא מובן אחד בלעדי. Et le sens que vous lui donnez, והמובן שאתה נותן לו, c'est finalement celui que vous choisissez. זה בסופו של דבר זה שאתה בוחר. Vous avez le choix. יש לך את הברירה. Vous avez le choix entre entendre nom du père et vous mettre à genoux. יש לך את הברירה לשמוע או שם האב או הבלתי תמימים טועים. ולהיכנע. Ou entendre nom du père. או לשמוע הבלתי תמימים טועים. Et vouloir avoir envie d'errer un peu moins. ולקבל חשק להסתובב קצת פחות. Vous voyez, c'est le même savoir parce qu'il y a un sens possible. זה אותו ידע בגלל שיש מובן אפשרי. Et le sens, c'est votre choix. והמובן הוא הבחירה שלנו. Même si au départ vous n'avez pas le choix, אפילו אם בהתחלה, מלכתחילה, לא הייתה לנו ברירה. Quand vous entendez nom du père, כשאתה שומע שם האב, vous vous mettez à genoux. אתה מתחיל לפעול. Parce que c'est comme ça que vous avez commencé dans la vie. כי ככה התחלת בחיים.
quand on vous a parlé et que vous êtes entré dans le langage, c'est parce que le nom du Père était en fonction. Mais ça n'est pas le seul sens possible. Il y a un autre sens et qui vous rappelle que l'autre sens vous rappelle que le nom du Père appartient à la structure du langage, mais ne fait pas la structure. Ce qui fait la structure, c'est le nom du Père. Et l'autre sens possible, parce qu'il y a toujours un autre sens possible, lequel? Justement celui que je ne peux pas dire. L'équivoque, l'autre. Le nom la structure du langage, c'est nom du Père, y incluant petit a. C'est-à-dire ce qui, justement, n'est pas causé par le nom du Père. La structure de langage, c'est elle qui cause d'un côté le nom du Père et de l'autre côté petit a. Et ça n'est pas en essayant de renforcer le versant nom du Père que vous réglerez la question du reste. Du petit a.